אנחנו, אני רוצה לסיים את הפרק הראשון. Um, בקיצור, הפרק הזה הוא באופן רשמי עומד על המילים צלם ודמות, שדיברנו למה זו המילה הראשונה שהוא צריך לטפל בזה uh, מכל מיני סיבות, אבל על זה עומד הפרק. למדנו באופן כללי המהלך של הרמב״ם היה שכאשר כתוב שאדם נברא בצלם אלוהים, הכוונה היא לא למשהו מכנה המתאר או התואר של אלוהים, כלומר לא שהוא נראה כמו אלוהים במקרים שלו, כלומר באיך הוא מסודר בתוך המקום, כן, שהוא גדול או קטן או בצורה כזאת או ארוך או קצר, דברים כאלה שהם מקרים, אלא שיש לאדם צלם צריך לדייק עדיין מה, באיזה מובן זה צלם אלוהים. אבל יש לאדם צלם, שזה הכוונה, לפחות הצלם של האדם, הוא מה שאריסטו קורא הצורה של האדם, שזה העצם של האדם, שזה המה, מה מגדיר את האדם כאדם, כן? זה, זה באופן כללי ה, ה, העבוד של מה שאנחנו קוראים צורה, מה מבדיל את האדם כאדם, לא רק שהוא עשוי מחומר מסוים, אלא שהוא בנוי כמו הוא אדם. והאריסטו אמר שההגדרה של האדם זה שיש לו שכל, אבל הצורה של האדם זה השכל שלו, כן? כי שאר הדברים שאדם עושה, שאדם הוא, זה בעצם, אה, אה, כמו שהוא יקרא לזה לפעמים נפש בעמית, כן? זה, זה דברים שהוא לא צלם אדם, זה צלם אה, זה. הצלם הזה יש לו איזשהו קשר לאלוהים, כן? זה הרמב״ם פחות אה, הסביר עד עכשיו. אה, בסוף הפרק נראה שהוא, אה, בקטע הבא או הוא אומר משהו, כן? הוא התחיל עם זה שאי אפשר להגיד שיש לאלוהים צלם במובן הראשון של, של גוף שנראה כמו משהו מסוים, ובשביל זה הוא, הוא הבחין בין המילה צלם לבין המילה תואר, כן? הוא אמר שתואר במקרא זה כך, ככה אומרים צורה של גוף מסוים, וצלם הכוונה הוא תמיד לצורה, כן? אבל הוא כאילו נתקע, הוא, הוא נתקע פה, כן? ואנחנו, בסוף הפרק נראה שהוא אומר משהו בזה, אני צריך, לי, צריך לדייק את זה הרבה יותר טוב. אבל אז כאילו, אז ברור לנו שאין לאלוהים צלם, בשביל שאדם יהיה לו צלם שדומה אליו במובן מסוים. אז לאדם יש צלם, שזה הצורה שלו של השכל, שהצלם הזה הוא, על, עליו נאמר שאדם נברא בצלם אלוהים, כן? יש לו צלם אלוהים. שזה השכל של האדם, כן? אז הוא דילג על, על להסביר במה זה הצלם של אלוהים, כן? הוא פתאום אומר שזה הצלם של האדם, הצורה של האדם זה השכל שלו. אז אולי בסוף כשהוא מסיים להסביר את מה שנקרא דמות, אז הוא אומר משהו על זה. אז קודם הוא, הוא רוצה לדייק, לתרגם את המונח דמות. הוא אומר דמות הוא מונח הגזור מדמה, כן? אומר, הוא אומר דמות הוא שם... שהם עצם כזה, דמות, כן, אבל אומר שזה מגיע משם פועל, שזה להידמות, להיות דומה, כן, שאני אומר, זה אבחנה מילולית, הבחנה אבחנה דקדוקית של הרמב״ם, כן, שהמילה דמות, זה כמו שיש הרבה מילים שנוצרו מתוך פועל, כן, אני, זה שם שנוצר מתוך הפועל להידמות או דמה. דמות זה משהו שיש לו דמיון למשהו אחר, כן, וגם זה, וגם הוא דמות בעניין. כן, והוא פה הוא אומר גם זה, כלומר, כמו שהצלם אמרתי, שהצלם אין הכוונה שזה uh, צורה גופנית, מה שהוא קורא צורה מפורסמת אצל צורה במובן של איך דבר נראה, אלא זה צורה במובן של מה הדבר, מהו הדבר בעצם, מה מגדיר את הדבר. אותו דבר, דמות, יש לו מהלך דומה, הדמות הוא לא איך דבר נראה, כי דמות לא מדבר, אפילו כשהוא מדבר על דמות, כן, הוא אומר דמות זה... <אז> <אז> זה מהלך קצת מסובך. הוא אומר, דמות זה דמות. דמות זה לא צורה מסוימת או תמונה מסוימת, דמות זה דמות, שדומה למשהו. אבל גם כשאני, כשאני אומר דומה למשהו, אני לא מתכוון. זה, זה הטענה השנייה שלו, לכאורה. קודם כל דמות זה דומה למשהו, כן? שזה לא... אה, כאילו, כשאני אומר שאדם הוא נברא ב, אה, בדמות האלוהים, אנחנו לא מתכוונים שיש איזה דבר שנקרא דמות אלוהים. ואדם יש לו אותו דמות, אלא כשאני אומר דמות, כשמו, כמו שאומר אחרי זה, הדמות הכיסא, אני מתכוון, אדם יש לו משהו שדומה לאלוהים. זה, זה הפירוש. זה פשוט קיצור של להגיד, יש לו משהו שדומה. כן? זה, זה מונח גזור מדמה. ואז הוא אומר עוד, עוד דבר, שכשאני משווה, הדמיון הזה, הדבר שמשותף בין אדם לאל, ובכלל אולי, אולי בכלל במילה דמה, כי הדוגמאות שהוא מביא הן... בכלל המול, המילה דמה שהוא נראה מפרש את זה בצורה דומה בכל מקום, שזה דווקא, אני לא מבין בדיוק למה. אבל הוא אומר, כשאני אומר, אלוהי, אדם דומה לאלוהים, אני, אני לא אומר הוא דומה בצורה הגופנית שלו, אני אומר הוא דומה באיזשהו עניין, כן? עניין זה, פה גם הוא מתכוון בעצם למה שהוא דומה לצורה שהוא אמר, כן? באיזושהי הגדרה. הוא דומה באיזושהי הגדרה. אז הוא מביא, הוא מביא הוכחות, כי דבריו, למשל דוד אומר, או מי שאמר את המזמור הזה, תמיד היא לקעת מדבר, לא בא לומר שהוא דומה לה בכנפיה ובראשה, אלא שהגונו דומה להגונה, כן? הרי זה מזמור שהוא שמתלונן, שהוא כזה עצוב, אז הוא אומר, דמיתי לכת מדבר, כן? אז מה זה כת מדבר? לא זוכר מה זה. מה זה הכת? כת? איזה חיה, משהו, שור, מה? לא חיה, זה עוף, לא? כאילו על נוצתה. אוף לילה דורס כתוב פה בביור, הוא לא יודע מה זה, טוב. איזשהו אוף, אז <אף> בואו נפרש את הפרשת הפשוט של הפסוק ונראה מה הרמב״ם רוצה להגיד, כי אני חושב שזה קצת... לא בדיוק מסתדר לי מה שהוא רוצה לעשות פה. כשאני... הרמב״ם, אני חושב, לא ידע לקרוא פה הוא מסתבך פה בצורה שאני לא יודע למה. מה הכוונה כשמישהו אומר, אני דומה? דמיתי לקעת מדבר, כן? הוא אומר, אני כזה בודד, אני עוף בודד, אני אה, כמו כאילו מדמיינים, כן? כי העוף הזה כנראה מסתובב לבד, כן? יש עופות שמסתובבים עם הרבה חברים, כן? הם נוסעים עם uh, חבורה שלמה. העוף הזה כנראה הוא מסתובב בלילה בחושך שם במדבר, הוא mm. מחפש שם אוכל לבד. אז הוא אומר, אני כל כך, כל החברים שלי עזבי, עזבו אותי, אני כמו... אני דמיתי לקעת מדבר, כן? זה, זה דימוי, זה דימוי פואטי, זה... באלף בית של דימויים פואטיים, כן? אני אומר, אני, הוא נחש, אנחנו לא מתקוונים שהוא נראה כמו נחש, הוא ערמומי כמו נחש, כן? אם אני מתלונן שאני כמו אה, חיה עצובה, אז אני אומר, אני דומה, ולמה הקעת מדבר נהייתה משל דימוי לעצבות או לבדידות מסוימת, כן? זה היה הפירוש הכי פשוט. אף אחד לא, לא... אף אחד לא, לא, לא פקפק בזה מעולם, כן? <laughs> והרמב״ם, הוא רוצה כאילו להגיד ש... להוכיח מזה שהמילה דמיתי הוא לא דמיון בצורה של הדבר, בתמונה של הדבר, הוא דמיון באיזשהו עניין. הוא אומר כאילו המשורר אומר, הקאת מדבר היא עצובה, היא עבילה, למה, איך הוא יודע שהיא עצובה? אני לא יודע, כן? אפילו לא זה. הרי אני חושב, אז הרי לכאורה, אתם מבינים מה שאני כאילו שואל. צריך להסתכל שם פסוקים קודם ואחרי זה, אולי זה המשך העניין. לא, זה עניין, אני אני נו... אבל אם אתה מתחיל להגיד שפואטרי, אז כאילו, את כל הספר של הרמב״ם לא משנה, כאילו, כי הם קצרו דמו את השם, ואתם... לא, זה כן משנה, כי רמב״ם... נכון, ברור. הרי בצורה... נכון, אייבן עזרא, אבל עשה גם, הם אמרו דברים כאלה, הם אמרו, זה הכל דימויים פואטיים, וככה השפה עובדת. הרמב״ם דווקא לא חושב ככה, נכון? הוא דווקא חושב שיש כן אונתולוגיה, יש כן משהו מאחורי זה, אלא שזה לא מה שאתה חושב, אלא מה שהוא חוש אז כלי יש הווה מנו, דווקא אני חושב שהפסוק הזה, אני יודע, תסתכל בפסוק, זה התפילה לנקייטב, מי זמר כתבייסד, וכל הנכסי דווקא עצמי לפסורי דמיסי סליקס מיתבייסי ככה איזכר דובייס. בדיוק, זה מה שהוא אומר. הוא מתאר שהוא בודד, שאף אחד לא עוזר לו, שהוא כל כך עצוב, כן? אז הוא אומר פשוט שלא מתכוון שיש לו עכשיו כנפיים, אתה לא הולך לחפש את הכנפיים של דוד המלך עכשיו, כן? לעני, כן, כתוב תפילה לעני. לא לחפש עכשיו כן. איך יש לו ראש שדומה לראש שלו. אבל אני כן רואה את הרמב״ם עושה משהו מוזר, שהוא כאילו כן חושב שיש איזשהו עצבות, העוף הזה הוא עצוב באמת, והמשורר הוא דומה, הוא, אז הוא לומד מזה שדמיון, הכוונה היא איזשהו עניין, אני דומה בעניין, כן? קודם כל אני רק דומה, אני לא אותו דבר, זה דבר פשוט. ודבר שני, גם הדמיון זה לא דמיון בנראות של הדבר, אלא דמיון באיזשהו מושג, איזשהו... משהו יותר קרוב לצורה, כן? שזה, החלק הזה, אני, אני דווקא הייתי אומר שזה, שזה הפוך, הרי הדימויים פואטיים עובדים על זה שהם נותנים תמונה למושג, נכון? כשאני <laughs> אומר, אני דומה ללקאת מדבר, אני אומר, אני בעצם אומר, אני מאוד עצוב, אבל אני אומר את זה יותר יפה, כן? העצבות שלי נראית מצוירת בדמיון הפואטי, כמו העוף הזה שמסתובב לו בודד במדבר. Mm -hmm. אבל זה רק העצבות, כאילו, בדיוק מה שהוא אומר. כן, אני מסכים לרמב״ם, אני רק אומר שזה נראה שהוא כאילו מבין את הדימויים האלה, הבניין שלו נראה מוזר קצת בעיניי, כאילו, אני לא צריך להגיע לזה שהוא מתכוון ליגונו, כן? הרמב״ם כאילו מתאר שיש יגון לעוף הזה. אני לא יודע אם אף הוא בודד בכלל, יכול להיות שאף מאוד שמח, על זה הטבע שלו שהוא מסתובב ככה, זה לא... זה סך הכל ציור לעצבות. הרמב״ם לא, אין לו, אין לו בכלל הבנה של ציורים פואטיים אף פעם, הוא תמיד רואה כל דבר של, לפרש את זה, איזה מושג זה, לאיזה מושג הכוונה. אם הר... כמו שמה שהיא אומרת, אם הרמב״ם היה חושב שזה, הרמב״ם אין לו ראש ציורי, כן, הוא לא מצייר דברים בתמונות אף פעם. טוב, כי יוצא בזה, זה, זה פסוק אחד, אני אומר, זה, יש פה קצת, צריך לראות ממה הוא רוצה להגיע מזה. אז בסוג אחד, דמיתי לכת מדבר, אין הכוונה הוא דומה, הכוונה הוא עצוב, בסדר. אז בקיצר, הרמב״ם רוצה שתחשוב, כשאתה אומר, דמיתי לכת מדבר, תחשוב, אני מאוד עצוב. וככה הוא רוצה לפרש, כשכתוב הדמות של אלוהים, כן? נעשה אדם בדמותנו. ואותו דבר, וכי יוצא בזה, כל עץ בגן אלוהים לא דמה אליו ביפיון, כן? זה מהנבואה שלי, חזקאל על מלך צור, נראה לי, כן? שהוא כל כך דומה, כל כך יפה, ושום עץ לא דומה אליו ביופיו, הוא דומות בעניין היופי, כן? אז זה עוד פעם, אני לא מבין מה הוא, כאילו, מייקל משמלון, פשוט. כתוב שהוא יותר יפה מכל עץ אחר בגן עדן, בגן אלוהים, כן? אז כמובן שכתוב דמה אליו, הרמב״ם רוצה לדייק שלא כתוב כל עץ לא דמה אליו בגובהו, או בכמה ענפים יש לו, ברוחב שלו, כל מיני דברים כאלו. הוא מתכוון, שום עץ לא יפה כמוהו, אז מזה ראייה של הרמב״ם דמיון. במקרא הוא תמיד, דמה במקרא הוא תמיד מתכוון לדמיון באיזשהו מושג, באיזשהו קונסר. Uh, דמיון חלקי. לא רק, לא רק חלקי, זה לא חלקי, זה, אחרי זה הוא יגיד שזה חלקי בעניין הזה, אבל זה חלקי כי זה לא, לא הולך לתמונה, אבל או, או, אני חושב שהוא רוצה לפרש את דמות, המושג דמות, המושג דמה, לא צריך להתכוון בכלל, זה לא חלקי. הכוונה היא תמיד איזשהו עניין שיש, שבאמת משותף בין ה... עצים, כן, הרי יש כל מיני עצים, הם לא, שו, לא שווים בשום מובן, אלא שכולם יפים. ואף אחד לא יפה כמו העץ של... Mm -hmm. אה, גן אלוהים. של, של המשל הזה, כן? זה no, כתוב <אז> בפירוש, שלא יודע אליו ביופי. כן, אז, אז זהו, אז מה, מה הוא רוצה להכיח פה? הוא רוצה להפסיק. אני, mm -hmm. אני חושב שהוא רוצה, הוא כאילו רוצה <אז> לקשור את <אז> זה. מה? הוא רוצה שצריך שתה אולי, כי זה הרעיון שלו. זה פשוט, <laughs> הרי דימוי זה ממש דמה, דמה כן? השאלה היא מה, מה פירוש נעשה אדם כדמותנו, כן? הרי הוא רוצה לבנות שאי אפשר להשתמש במילה דמות במובן של אה, דמיון אמיתי, דמיון, לא, לא אמיתי, דמיון של התואר, כן? זה <laughs> מה שהוא רוצה להגיע. אני חושב שזה זה, זה הוכחה, זה, זה רעיון הרבה יותר חזק, כן? זה, שצריך הרבה יותר טובה. אנחנו כולם מסכימים שדמות הכוונה דמיון. השאלה היא, האם אפשר להגיד דמיון גם בתואר? הרמב״ם כנראה רוצה להוכיח לנו שאף פעם לא כתוב במקרא דמיון על התואר. כמו שהוא רצה להוכיח לנו על הצלם, שאף פעם לא כתוב במקרא צלם כשהכוונה היא לתואר של הדבר, ואפילו אם יש אז הוא ידחוק את זה, אבל הוא כאילו רוצה להגיע לזה. אני חושב שהוא רוצה להגיע לאותו כלל בעניין של דמות. הוא רוצה להגיד, כל פעם שאתה רואה את המילה דמות, תמיד הכוונה היא לעניין, ולא ל... לה... כאילו, כאילו לפי הרמב״ם זה לא נכון דקדוקית להגיד, כל עץ דומה אליו בענפיו ובגובהו כי המילה דמיון מתכוון תמיד לאיזה לא מושג ככה אני חושב, כי אחרת מה הוא רוצה? כאילו okay, אתה רוצה להגיד שדמיון זה חייב להיות משהו של צורה, כאילו משהו אבסטרקט? כן, מושג, אין בעניין חשוק כן, עניין, מושג אני חושב אהה, אז זה לא כתוב אבל ככה בפירוש ברמב״ם אתה... אבל... אפשר, אפשר, ל... אפשר, אפשר ללמוד שזה דומה, לא, זאת אבל... אומרת שזה דומה אני... וזה לא בדיוק כן, אבל אם הייתי עומד תורמן. אז זה פשוט, אף אחד לא פיקפק בזה, הרי סך הכל הוא רוצה להפקיע את הפירוש שיגיד שדמות אלוהים, הכוונה היא לראות כמו אלוהים, כן? הוא רוצה להגיד לו, הכוונה היא שיש לך משהו שדומה לאלוהים, כלומר שיש לך שכל וגם לאלוהים יש שכל איזה איכשהו דומה, כן? ובשביל זה הוא צריך להוכיח את השלילה, כן? הוא צריך להוכיח את הכלל המוחלט שאי אפשר להגיד אחרת, כי אחרת כל אחד יגיד, בסדר, אולי פה כן הכוונה היא לשנרא, וכמו שנגיע, ככתוב דמות כיסא, אני חושב דווקא שלמה לא צודק, כן, הרי, בוא נמשיך, אתה יודע. אני רואה, בשורה הבאה, באמת, הוא אומר כמו שאתה אומר, לא בתבנית, באמת מתאר. כן, שנייה, ועכשיו, אז בואו, יש לו עוד, יש שתי ראיות, מיטי לכת מדבר, קולץ וגן עובדים, ויש לו עוד פסוק, חמת למוק, כן, חשבתי קודם על הנחש, כדמות חמת נחש, אז עוד פעם, כתוב מפורש בפסוק הזה, שהכעס של הרשע הוא דומה לכעס אז אין הכוונה שיש לאיזשהו, איזה, איך קוראים, לשון שהוא מוציא כמו הנחש או משהו, הכוונה היא שהוא כועס כמו הנחש. אבל טוב, אני צריך לשאול את הרמב"ם, מה הרמב"ם חושב שהפסוק הזה מוסיף, כן? אם היה כתוב חמת למו בלי, כדמות חמת נחש. מה לא היינו יודעים? זה הרבה יותר ציורי, זה הרבה יותר מובן. לא, אז אם זה ציורי, אז עוד פעם, הרמב"ם לא חושב פה בציורים, הוא חושב שהכוונה היא שיש איזשהו סוג של, הרמב"ם היה צריך, לכאורה, הרמב"ם היה מפרש. לא, יש נחש, יש לו איזשהו סוג של כעס. בואו נעשה איזושהי טיפולוגיה של כל מיני סוגי כעסים. ולנחש יש סוג של כעס, והפסוק הזה אומר, הכעס של השעים האלה, הוא דומה לנחש. נגיד, הנחש כועס בלי תועלת אליו, כן? כל מיני דברים שאנחנו לומדים בחז"ל, על נחשים, כאילו. יפה. כן, אז כאילו צריך ללמוד משהו מהדימוי, כן? אותו דבר כתוב, דמיונו קריה. כן, הוא משלים את הפסוק, יחשוף לטרוף, אז עוד פעם, לא יודע איך, מה הפירוש של הפסוק הזה, דמיונו כאריה לכסוף, כתוב את הלמוד זין. דמיונו כאריה לכסוף לטרוף, אני לא יודע איך מפרשים את הפסוק, למדנו... צריך לתקל בקבוצה שלנו בתנ״ך, כן? כן. מה הפירוש? הרשע יש לו דמיון כמו אריה? לא, הכוונה היא הוא דומה, זה, זה פשוט, euh, הוא דומה כמו אריה, זה ככה התרגום. הוא דומה לאריה שכוסף לטרוף, כן? אז עוד פעם, יש, לאריה יש לו איזשהו כיסופים לטרוף, והרשע הזה יש לו, הוא דומה לזה, זה, זה הפירוש, לא שיש לו דמיון כזה, כן? לא שהרשע מדמיין את זה. הוא דומה לאריה, לאר... זה, זה כתוב ככה בצורה כזאת, אבל הכוונה היא, הוא דומה לאריה. ועוד פעם, אין הכוונה שהוא יש לו סערות או משהו כמו אריה, אלא הכוונה היא שהוא יש לו איזשהו רצון לטרוף את אריה. כולם דמות בעניין, לא בתבנית, כן? זה הוא רוצה להגיד כולם, כן? אין אף פעם דמות בתבנית, ככה אני חושב. כי עוד זה בזה נאמר, ופה הוא מגיע למעשה מרכבה, כן? שהוא צריך לעסוק בזה בחלק שלישי בצורה מפורשת, אבל הרי הרמב״ם חושב שהספר שלו צריך ב... מאוד חשוב לו לפרש מעשה מרכבה, ויחזקאל אומר, יחזקאל דווקא משתמש הרבה במילה דמות, כן? דמות כיסא, דמות הכיסא. אז רמב"ם רוצה להגיד, כאשר כתוב דמות כיסא, דמות בעניין הרוממות והנכבדות לא בריבועו ובעביו ובאורך רגליו, כמו שחושבים הפתאים. כן? אז, אז זה לכאורה אחת המסקנות החשובות של רמב"ם מהפירוש שלו על המושג דמות, שכאשר יחזקאל אומר שהוא ראה דמות כיסא, אז רמב״ם לא יגיד, הוא ראה משהו שנראה כמו כיסא. הוא בכלל לא ראה שום דבר שנראה כמו כיסא. כמו שכל אחד מאיתנו שקרא את הדמויות האלה לפי הפשט, כן? אנחנו אומרים שזה כן ציור, אז דווקא לפי הפשט, אז יחזקאל כן רואה ציור של כיסא. ולפחות בדמיון שלו, לפחות במשהו במראה הנבואה שלו. רמב״ם לא חושב שיחזקאל בכלל ראה במראה הנבואה שלו דבר שנראה כמו כיסא. הוא בסך הכל חושב שיחזקאל אומר כיסא, שהכיסא מבטא איזשהו מושג. מה, מה כיסא? כיסא של מלאכות, מבטא. רוממות או נכבדות, הוא אומר אני ראיתי איזה משהו שהוא מאוד מרומם, מאוד euh, נכבד. אז מה הוא ראה בדיוק? הוא, הוא הבין? הוא הבין לא מושג? זה, מה הוא ראה? זה פעם בכלל ב... צריך להסתכל בכל המהלך של נבואר, הרי הת... הפתרון של הרמב״ם למראה יחסקל זה הרי הגלגלים, כן? אז לא יודע מה הוא ראה ב... אז אני לא מבין, מה גלגלים יותר טוב מכיסא? זה אותו... לא, הגלגלים הם קיימים במציאות. הוא יחסקל התפונן בגלגלים שהם מאוד נכבדים וכולי, זה משהו כזה, הפירוש שלו. וכן, והם לא דומים לכיסא בשום מובן, אלא בזה שהם מרוממים וזה. הרב בדרך כלל, כשהוא מפרש את הנבואות, הוא לא אומר שהנביא ראה את התמונה הזאת במוח שלו. לכאורה היה יכול להגיד את זה, אנחנו צריכים... לא, אבל אני אומר, גלגל זה גם תמונה, זה גם משהו מגושם. בסדר, לא, הגלגלים הם קיימים באיזשהו מובן. לא, כן? אני שואל, מה, מה, מה עדיף גלגל מכיסא? לא, זה לא עדיף, זה, זה, זה רק שלא תפרש כיסא אה, ככיסא. אם היה באמת לאלוהים כיסא באיזשהו מובן, אבל לאלוהים אין כיסא, זה לא שלהם יושב. בסך הכל הוא, הוא, מתכוון שהוא מניע את הגלגל, כן? כל מיני דברים כאלה. זה, זה הכוונה, הפירוש של הרמב״ם זה שמיים ויושב על כיסא וכולי. יש לו עוד פירושים. אז אני לא רוצה שתחשוב, שתדמיין בשום, בשום מובן שאלוהים יש לו כיסא ויש לו מרובע ויש לו רגליים, כמו הפסעים, הפתעים האלה, כן? זה, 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 זה רפרנס מאוד, מאוד בולט, כן? רמב"ם חושב על המדרשים ועל המקובלים, כן? הרי מה, מה, מה המדרש או המקובל? כל, כל אחד שקורא... כי המקובלים גם חושבים במשהו יותר מפשוט, לא, לא גלגלים. כן גלים. חושבים, הם כן חושבים הם חושב גם חושבים חושב משהו כזה. אתה המקובלים אני, אני, אני לא מתכוון באמת, אני מתכוון... כשאתה מסתכל במדרש או... או בכמה מקובלים, כשהם כן. קוראים את המקווה של יחזקאל. מה הם רוצים לפתור? שיר כהנה, כמו שהרמב״ם למד. כן, אבל מה הם רוצים לפתור? הם רוצים לפתור כמה רגליים יש, כן? החז"ל אומרים, יש לה ארבע רגליים, וכל מיני חשבונות כמה רגליים יש לכיסא, בסדר? אז אפשר הכול להגיד שזה הכל משל, כן? אבל רמב״ם חושב שאתה מסתכל במשל בעניין... שלך, אתה לא מפרש נכון. כי יחזקאל לא מתכוון שהוא ראה כיסא עם ארבע רגליים. זה לא בכלל הדמות בעניין, כי זה דמות, זה דמות במתאר, זה, זה לא הרמב״ם מאוד מדייק, שדמות זה לא שזה נראה ככה, דמות זה שזה, שיש לו איזשהו עניין, עכשיו אתה צריך לחשוב איזה מושג, גם לרמב״ם יש משל ונמשל, כן? המשל זה המושג של כיסא, ועכשיו מה המושג של הכיסא מבטא? זה מבטא רוממות, ומה, איפ, ואיפה יש באמת רוממות בעולם? יש רוממות בצורה שאלוהים מנהיג את העולם וכולי, כן? המקובל או המדרש חושב, לא, לא חושב ככה, הוא חושב שדמות, הכוונה היא ציור של כיסא. אז הוא גם יכול לחשוב שזה משל, כן? אבל המשל שלו נראה אחרת כמו המשל של הרמב״ם. המשל שלו הוא, בסדר, אז כיסא יש לו ארבע רגליים, אז המקווה של אלוהים גם עומדת על ארבע רגליים, שזה אברהם יצחק יעקב, כן? כל מיני uh, פירושים כאלה. הרמב״ם לא היה, הוא כן לח, לפעמים משתמש בראיות כאלה, פה לכאורה הוא אומר שזה בכלל לא הכיוון הנכון, אפילו לא על המשל, כי אתה לא, לא קורא את פירוש המילות נכון. יח מה מסמל הרגל הראשון, ומה מסמל הרגל השני, וכולי. הוא חושב שתחשוב שיש איזושהי רוממות, שזה נקרא כיסא. כן, ויוצא, וכיוצא בזה דמות החיות, הוא לא מתכוון שתחשוב מה זה חיה, וכמה רגליים יש לה וזה. הוא תחשוב איזשהו מושג חיות, או אני לא, לא זוכר מה הפתרון שלו למושג חיה ושמה, אבל זה איזשהו עניין, כן? זה, זה מאוד חשוב. כן, הרמב״ם לא חושב, בגלל זה אני אמת דייק כל כך... נראה לי שהחיות זה הגלגלים. כן, יכול להיות. ומה הכיסא? הכיסא הוא זה שמנהיג, הוא מעל הגלגלים. אז הכוונה היא ש... הוא זה שיושב מעליו. אה, ומה הפירוש? אז נכון, אז כיסא באמת אין לו נמשל. אז הוא רק... כן, הוא לא הכיסא, נכון? הוא זה שיושב על הכיסא. כן, כן, אז זה צריך להתבונן. אז אולי צריך להסתכל, יש לו כמה פירושים על הכיסא הזה הישיבה. אוקיי. כן, אז, אז אני מנהג דייק שהרמב"ם לא רוצה שתחשוב על הציורים בכלל, הוא רוצה שתחשוב רק על מושגים בסוף, כי בכלל המחשבה שלו לא ציורית, הוא לא חושב שזה... וככה אנחנו חוזרים. אתה אומר שהרמב"ם לא ציורי? כן, הוא לא חושב שאתה מרוויח משהו כשאתה תצייר לעצמך בצורה יותר מפורטת או יותר יפה את המרכבה של יחזקאל למשל, כן? זה הרבה יותר יפה לתת משל שאתה מבין, לדוגמה, כמו שאמרת קודם. חמת לומו כחמת נחש. נכון, הרמב״ם לא מעריך את היופי הזה, זה הבעיה. זה לא יופי, זה פשוט דרך ביטוי. זה דרך לבטא משהו באופן מאוד יפה. למשל, אני מקצין את זה, אבל למשל, אם לפי הפירוש שלי, הפירוש הפשוט, לא, אלווינזר, כשאתה קורא חמת למו, כדמות חמת נחש, אז אתה חושב, בסדר, בוא נתבונן קצת על נחשים, נסתכל ביוטיוב איך נחשים כועסים. אולי מזה נבין, אני מבין שהרשע לא נראה ככה, אבל אני רוצה להבין את הדימוי, כן? בדיוק. הרמב"ם אומר לא, אתה לא תלמד שום דבר מהיוטיוב הזה. אתה צריך להתבונן מה המשורד יכול להתכוון במושג, אתה צריך לפתוח את ספר המידות של אריסטו, לקרוא את מה שהוא כותב על כעס, ועוד לראות איזה כעס מתאים לנחש, ולהגיד הפסוק מתכוון לסוג כעס. אז למה הפסוק היה צריך לכתוב נחש בכלל? כי אתה לא חושב שאתה נחש, אבל אלוקים, אתה כן חושב שאתה נ נו, הוא בא לך, כמו שאתה לא חושב שאתה נראה אריה, או שאתה נראה נחש, או ש... אז גם תחשוב, תבין שגם אתה לא נראה כמו אלוהים, זה הכול. כן, אבל יש, כן, אבל זהו, אבל אתה, אל תחשוב, אז עכשיו, עוד פעם, אל תחשוב על הציור, אל תחשוב שיחזקאל יש לו כיסא, אז גם המקובלים, כן, למשל, הם לא, בסדר, לא יודעים... אבל כשאתה מבין, הם הולכים מה... לכיוון השני בצורה מוזרה. אל תחשוב, אל תתחיל לספור עכשיו כמה חיות יש למרכבה, ות... תקשר כל חיה על איזה משהו, תתחיל להתבונן מה הביטוי של חיה, מה מבטא חיה, וככה תבין, אולי כך, ככה תמיד גם את המספר שיחזקאל נוקט, אבל ככה תבין מה, מה הכוונה. טוב, בוא נחזור לאדם, אולי נראה מה, מה הוא רוצה, הוא פה חוזר לאדם. כיוון שהאדם התייחד בנייה מופלא מאוד מאוד שבו, שאיננו קיים בדבר מן המצאים מתחת לגלגל הירח. והוא ההשגה השכלית שאינה משתמשת לא בחוש ולא באיברים ולא בגפיים, בגופים, מה הכוונה? לא יודע. מה התרגום האחר שכותב? צלע, כן, איזשהו עצם או משהו כזה. דמעה אותו להשגת אלוהה שאינה על ידי אמצעי, או התרגום האחר על ידי כלי. אף שאין זו דמות באמת, אלא בממבט ראשון בלבד. אז בואו ננסה להבין מה הוא אומר. הוא אומר, קודם כל הוא מפרש את הפסוק הזה, כן? אנחנו מסתכלים על פרשת בראשית, כל פרשת בראשית היא אין נעשה אדם, אין בצלמנו, כן? האלוהים עושה זה, עושה זה, עושה זה, בסדר? ותום יש איזשהו משהו חדש, איזה משהו מאוד אה, מופלא, כן? פה הם תרגומים מופלא, התרגום הישן כותב זר, הכוונה היא strange, כן? משהו מאוד לא רגיל, כן? זה המילה זרות בלשון הראשון, הם הרבה פעמים לא כוונה... גר או משהו, הכוונה הוא strange, הכוונה היא מחודש. Uh, יש פה משהו מאוד מופלא, מאוד לא רגיל, מאוד יוצא מה, מההמשך של כל הפרשה, וזה שאדם יש לו שכל, ובכל האמצעים, כי הרמב״ם מאמין שהגלגל הירח עצמו והגלגלים כן יש להם שכל. אבל בכל העולם הזה, שלכאורה פרשת פרישית ברבו עוסק בעולם הזה, אין שום דבר שיש לו שכל מופשט, כן? מופשט, <עד> <יש עד> <שכל, עד> זה, זה, זה בדיוק <עד> הרעיון, כן? כן, יש את זה, צריך להתבונן, כי פה הוא כותב שאני צריך להסתכל מה אריסטו, איך הוא מבין את השכל, הוא אומר שהשכל של האדם לא משתמש בשום אה, איבר, כן? הוא לא חושב שהבריין שלך, הוא חושב, הוא חושב בחושים. שיש... בחושים. כן. לא משתמש אלי... בשום אחד מהחושים. כן, וגם לא במוח. אה, לא יודעים מה זה מוח. כן, הוא לא חושב על המוח, כן? הוא, הוא לא חושב כמו שאנחנו חושבים שהמוח שלנו חושב. Mm -hmm. הוא חושב שיש מיינד, כן? הוא מסתכל, מסתכל על המיינד. יש מיינד, והמיינד הוא דבר מופשט, הוא איכשהו קיים במוח, כן? איכשהו קיים באדם. הם האמינו שזה נמצא בלב, לא... לא כן, לא משנה לא לא איפה זה נמצא. זה נמצא, אבל לא משנה איפה זה נמצא, זה לא באמת נמצא, זה לא נמצא כמו שיש כל מיני כוחות שנמצאים בתוכו. זה נמצא כמו שצורה אולי נמצאת בחומר באיזשהו מובן, אבל זה, זה לא באמת נמצא, זה לא עובד על ידי הכלי, לא עובד על ידי הגוף. ככה הרמב״ם הרמב מאמ כן, הוא כן מאמין שזה קיים בתוך הגוף איכשהו, אבל הוא לא קיים ב... הוא לא משתמש, הוא לא... אתה כן משתמש בחושים בשביל לדעת דברים, אבל הידיעה היא לא בחושים. הידיעה היא מופשטת, הידיעה היא מופשטת כמו המושגים עצמם, כן? הם חושבים על המיינד של האדם כמו מושג, כן? יש... גם היום יש כאלה שחושבים ככה, זה לא... זה הרי דואליזם, כן? פחות או יותר. החשיבה של אדם היא מופשטת, היא לא קיימת בגוף, ובמובן הזה, קודם כל זה מאוד מוזר, זה מאוד שונה מכל שאר הדברים, אז אנחנו מבינים למה על האדם כתוב שזה בצלם אלוהים וכולי, לא על שאר הדברים. וגם בזה יש לזה איזשהו דמיון להשגת אלוהים. הוא לא אומר, ופה הוא צריך, הוא מוסיף עוד הרחקה שלישית, כן? לא שזה דומה בגוף שלו, ולא בשכל שלו, שלאלוהים יש שכל באותו מובן ש... שהשכל, שיש לאדם שכל, אף שאין זו דמות באמת, אלא במבט ראשון בלבד, כן? זה לכאורה, זה רק דמות, דמות לכאורה, אבל זה, זה, זה עדיין דומות. דומה. מה? זה מה? זה הכוונה של דומה, כן? אז או שלא? זהו, אני לא יודע, אני חושב שזה שונה משאר דומה. זה נדמה לך שזה דומה. כן, זה כאילו, <laughs> הוא <laughs> הרחיק את זה דומה. עוד יותר. כן, זה פעמיים דומה. זה, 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 זה בעיה, זה, זה, זה צריך לת... בשביל להבין את זה בצורה נכונה, צריך לת... לת... להבין מה באמת התואר של הרם ועל הנפש, שזה המפלשים פה מציינים שיש סתירות ויש... יש באמת חקירות עד כמה הנפש מנותקת מהגוף, ואם השכל של האדם באמת עובד כמו השכל של אלוהים או לא. וגם צריך להבין את המושג של ידיעת <אח> אלוהים, כן? באופן כללי זה רפרנס למה שהוא מסביר בחלק שלישי בארוכה, שהאלוהים לא יודע כמו שבני אדם יודעים, כן? אבל הוא פה דווקא אומר שהשכל של האדם הוא כן דומה במובן מסוים דווקא לאלוהים, כן? כי הוא אמר, במה, אז במה זה דומה? במה זה דומה? כי אלוהים לא יודע על ידי משהו אחר, כן? ואדם גם לא יודע על ידי משהו אחר. כן? במובן הזה זה דווקא אותו דבר. אבל יש עדיין איזשהו הבדל שאנחנו צריכים להבין יותר טוב, כן? צריכים לדייק במה... אז זה משהו שצריך... אני לא יודע מה ההסבר הטכני של זה. איך באמת הרמב"ם חושב על היחס בין השכל של אדם לשכל כהוא. ובשל אותו עניין, בואו נסיים, ובשל אותו עניין, כלומר, השכל אלוהי הדבק בו, מה הכוונה השכל האלוהים? השכל של אלוהים או השכל של אדם שהוא אלוהי? כנראה של הבן אדם, לא? כן, אבל איכשהו הוא כן חושב שזה, שזה מה שמקשר אותו לאלוהים, כן? יש את הקטע המפורסם בסוף. השכל הזה הוא מה שמקשר אותך בין אלוהים, כן? אז יש איזשהו קשר. אז כאילו, יש שלושה נקודות בצלם האלוהים הזה שצריך לחשוב. אני לא יודע את התשובה, אני יודע את השאלה. יש אחד, מה זה הצלם, במה זה דומה לאלוהים, כן? מה יש אצל אלוהים שהוא... מה, קיצר, מה, מה הידע של, מה הידיעה של אלוהים, מה השכל של אלוהים, באיזה מובן אלוהים הוא שכל, כן, זו עוד מחלוקת גדולה, אם אלוהים הוא שכל, והרבם עצמו מביא את שתי השיטות, מה, מה הכוונה של אלוהים הוא השכל הטהור וכולי, שהוא יודע את עצמו וכל הדברים האלה, דבר שני, מה האדם, מה השכל של האדם, ודבר שלישי, מה, מה מקשר ביניהם, כן, ומה השכל של האדם דומה לשכל של אלוהים. מה שכתוב פה לכאורה זה זה מעניין. השכל אלוהי הוא מתכוון לשכל הפועל כמו שתמיד מתכוון, כן? אני לא יודע, הוא לא כתוב... מה אני אתה? מה מפרשם הישנים אומרים? איך לאלוהי ידבר? כשהוא מדבר על דבקות, ככה הוא תמיד מתכוון. כן, אז לא ישתמש בחוץ שוזר זער בו, השגה הצפלית כן, זה יכול להיות, זה, צריך, זה צריך, צריך לחלק כל החילוקים שיש פה בשכל, איך שהם הבינו את, ה... את העניין הזה. הרי השם טוב אומר שיש שלושה דברים שהוא יכול להתכוון. יש כוח הכנה, כאילו, באדם להשכיל, יש שכל בפועל, יש מה שהם קוראים שכל נקנה, שזה כאשר האדם באמת מתייחד כן, בשכל הפועל או בשכל... של... שנמצא בעולם. זה כאילו, זה באמת שלושה מדרגות, אבל הרמב״ם מרי חושב שרק הצדיקים, החכמים הכי גדולים, מגיעים למדרגה הזאת של להיות בשכל הזה. אז במובן הזה לא כל בני אדם הם בצלם אלוהים, אלא האדם, כן? אלא האדם, האדם האמיתי. שאר בני אדם הם לא בני אדם, אז אני חושב שגם זה. גם המתח הזה קיים בפרק הזה. או באחוזים, אחוזים מסוימים, יש להם בפוטנציאל להגיע לזה. כן, בפוטנציאל, בהכנה, אבל ההכנה הזאת היא באמת משהו גופני, היא לא משהו מופשט, רק השכל עצמו הוא מופשט. ההכנה הוא כן נמצא לכאורה בתוך הגוף של האדם איכשהו. לא ברור, צריך לקרוא את הפרק הבא ועוד, אולי עוד אפילו יותר. להבין איך בסוף הרמב״ם מפרש הפסוקים האלה, לפחות פרק ב' ג, ד, או בשביל להבין את זה, כן? כי הוא, הוא אמר על צלם, שצלם הכוונה היא ל... ל... לצורה, ופה הוא אמר על, והוא לא הסביר שם באיזה, באיזה מובן הצלם של אדם הוא צלם אלוהים, כן? הוא שכח להסביר את החלק הזה שם. הוא אומר פה שדמות, הכוונה היא דמיון בעניין, שזה לכאורה חוזר לעצמו, כן? הוא חוזר לעצמו במובן הזה לפחות שאין דמיון בתבנית, אלא... כן, שזה לכאורה, כן, זה לכאורה המטרה אחת פה לפרק הזה וכל הפרקים האלה, כמו שהוא מסיים. בשל העניין הזה, בשל אותו עניין, נאמר על האדם שהוא בצלם הדמות ובדמותו, לא שאל יתעלהו גוף, כך שיהיה בעל תבנית, כן? זה ודאי שהוא רוצה לשלול, גם בפירוש שלו הצלם וגם בפירוש שלו הדמות, הוא רוצה לשלול, שלא תחשוב מזה שאלוהים יש לו איזושהי תבנית של אדם, ש... שלזה דומה אדם. אבל מה כן? הוא כותב בצורה בית, הרבה פחות מפורשת, כן? מה כן, הוא, הוא דיבר לנו על הצלם של אדם, והוא דיבר לנו על זה שזה לכאורה דומה, שזה לא לכאורה, אני לא יודע איך הרמב"ם מתרגם, נעשה אדם בצלמנו, כלומר בצורה של אלוהים, ובדמותנו שדומה לנו בזה שיש לו צלם. בזה שיש לו סכר. <אז> <שכל. אז> כן, זה, כן זה, זה הצלם, אבל הוא לא באמת דומה, אז... בסדר, אז אולי המילה דומה יכול, לא צריך להיות באמת, כן? אבל מילה צלם זה כן באמת, כן? כי באמת יש לאדם צורה. הקשר של הצורה הזאת אלוהים, זה כאילו הדבר שהוא החסיד פה, הוא, הוא השאיר פה קצת, קצת המון. איך באמת זה קשור, הוא אומר שזה לכאורה קשור, והוא הסביר איך, איך הפסוק עובד בהקשר של פרשת בראשית, למה האדם הוא, בזה האדם הוא שונה מכל שאר הדברים שנמצאים בפרשת בראשית, אבל הוא לא הסביר. איך באמת עובד הקשר של האדם ללווין וזה צריך לבונן בדבריו ועוד הרבה סוגיות להסביר להבין איך באמת בסוף הוא חושב את זה עוד פעם, אז מה ההפרש בין דמות לצלם? דמות הוא משהו דומה לו וזה הסרט לא, צלם יש לו פירוש, כן? לצלם יש פירוש אמיתי צלם זה פירוש צורה צלם איקולס צורה צלם יש לו תרגום פילוסופי דמות אין לו תרגום פילוסופי דמות הוא סך הכל להגיד שמשהו אחד דומה למשהו כן, שני. אבל כן, אבל מה זה כן, הוסיף? כבר בצלם הבנת את כל זה, אז בצלם, מה עכשיו נכון, הדמות הוסיף לך? אני אומר? לא, אני לא בטוח שהוא מוסיף משהו. זה מה שקשה לי. אני חושב שהוא מוסיף לכאורה להתפונן יותר בחלק הזה של במה הצלם של האדם באמת דומה לאל ובמה <אח> לא. זה כמו המשלים ו... כמו שהוא אומר, אז הוא רק דומה לו. הוא, <אח> אמנם הוא בצלם, אבל הוא רק בדמות. כן, ככה ראיתי מפרשים, שהדמות הוא להחזיר את הצלם, כן, כאילו, הוא ממעט בצלם. הוא בצלם, ולא תחשוב ממש צלם, אלא דומה לצלם, כן? משהו כזה. אבל צריך להתבונן בזה, כי הרמב״ם הרי לא חושב שאלוהים יש לו צורה בדיוק את זה, זה תלוי בהרבה סוגיות מאוד מסובכות. אז רגע, אפשר להגיד שאלוהים יש לו צלם שלם? כן יש לו צלם שלם? כי אנחנו דומים לצלם שלו. כן, אבל לאלוהים יש צורה? מה הכוונה? אה, זה מה שאני מנסה להבין. זה אם הוא לא חומר ולא צורה, בדיוק, נו. זה מה שאני שואל. כשהוא מדבר על צלם, הוא מדבר על צלם של האדם, לא על צלם של אלוהים, כן? זה מה... בצלם עליהם בורו עיסא, כן? זה כתוב... אז יכול להיות, אם קוראים פרק ב', אז אנחנו נגיע לזה. יכול להיות שהוא לא קורא צלם אלוהים בכלל כצלם של האל. יכול להיות שהוא מתכוון, כמו שהוא כותב בפרק ב', שאלוהים, הכוונה היא אדם חשוב. אז נו, רק דמותנו, אז, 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 אז לא, דמות. לא צריך את הדמות בכלל, אם כבר מייתת את זה בצלם או אלוהים נכון, שמדברים נכון. על משהו נכון. אנושי, נכון, אז, אז, אז פה יש עוד מטרה להסביר מה זה אדם, הוא <אז> רוצה שתדע שהאדם זה הצורה שלו ולא התואר שלו, שזה מה ש... זה לימוד מאוד חשוב להבין מה זה, מה הנפש של האדם, כן, הנפש של האדם אצלו זה, זה הצלם, כן, לפי הרמב"ם, לפי הרמב"ם איפה כתוב בתורה שיש לאדם נשמה? בצלמנו, כן זה לא רק הרמב״ם, רוב המפורשים יבינו ככה. אני לא יודע, לפי רשייה, אתה יכול להזבין, להבין שהגוף של האדם, יש לו איזושהי דמות לצלם אלוהים, אני לא יודע בדיוק מה, אבל... כן? אה, כן, הרמב״ם מפגיע את זה, הרמב״ם בכלל לא חושב על הגוף, הרמב״ם חושב שהגוף של האדם זה סתם. מה, לא יודע, מה רשי אומר, רשי אומר, אותו צלם המוכן לו, דמות דיוקן יוצרו הוא. ככה חז"ל, כן? חז"ל אומרים, קהילת אלוהים תלוי, שזה נראה כן. כמו שאלוהים תלוי, כן? זה הפירוש של חז"ל. מה הם חושבים, שזה נשמה, הרי זה אדם מת, אין לו נשמה. אין לו שכל, כן? גם אין לו שכל וגם אין לו נשמה, הוא אז חייב להיות, יש... אתה חושב שהם התכוונו יותר מגושם, אוקיי. אני לא יודע אם יותר מגושם, אני אומר, אתה יכול להבין גם את זה בצורה מופשטת, אבל השאלה היא, אני אומר שהרמב״ם פה חידש גם במשל וגם בממשל, כן? קודם כל, המשל הוא לא מהגוף של האדם בכלל. כשאתה חושב על אדם אתה לא צריך לחשוב על ה... כי זה בכלל שיטה שלו על האדם, כן? הוא בכלל חושב שלא שווה לחשוב על הגוף. שווה לחשוב רק על השכל, בכלל. אז בכלל אין הכוונה אף פעם לחשוב על הגוף. וגם הדמיון הזה הוא רק לכאורה, כן? זה, זה כבר עוד שלב. וגם כשאתה מדבר על אלוהים, אל תחשוב שזה דומות. כן, הוא, הוא כל הזמן, יש לו כאילו הרחקת הגשמות כפולה פה, כן? כן, מבט ראשון בלבד. כן, אז גם, גם הדמיון זה לא על המראה, וגם זהו. כן, הוא לא, לא היה מרוצה להגיד שזה... אז שלוש, זה... שלוש, שלוש הרחקות הוא עשה פה. צלם, דמות וגם לא. Huh? כן, משהו כזה, אפשר להגיד, כן. טוב, אני ארדף, אני צריך ללכת, אז... תודה.